אני רוצה ללמד אתכם הגנה מפני תקיפה לא צפויה. אני צריך מתנדב. אני יכול? קרן, בבקשה. קרן, אני רוצה שתתני לי ספירה חזקה. רגע. חכי שאני אגיד לך. בסדר? אני אגיד לך אוקיי, ואז תתני לי ספירה, אוקיי? רגע. אבל אמרת אוקיי. טוב, נכון, בסדר. אני אספור עד 3, אוקיי? שרגע מסתירות האלה, כן! אבל אתה אמרת אוקיי, הוא לא אמר אוקיי? לא, אמרת אוקיי, אמרתי אוקיי, אבל החלפתי את הסימן, נכון? עכשיו אני סופר עד 3. 1, 2, 3 ו... חכי, שאני אגמור לספור! אבל ספרת. ספרתי בשביל להסביר, לא בשביל הספירה. אני מאוד מבקש, קרן, תתרכזי, כי את פה מחטיפה לי 4 ספירות. אבל אני מאוד מרוכזת. נכונה? אוקיי, אני רק מזכיר לך. אני סופר עד 3. 1, 2, 3 ו... למה אתה נותן אותי? אבל אתה אמרת, למה לא נותן? זה נתן? כי אתה נותנת! אני לא נותנת? אני כבר נתתי לך 5 ספירות, המדריך. איך אני לא נותנת? קרן, אני מאוד מבקש ממך. בבקשה, תתרכזי. אני כבר לא מרגיש את הלסת שלי. בסדר? כן. פעם אחרונה. אני מסביר קודם. אני סופר עד 3. 1, 2, 3. ואז אני אומר, עכשיו. ואז. את נותנת לי ספירה. מובן? כן. 1, 2, 3. עכשיו! אני החלפתי את היד, כי קרה לי כבר. היא לא טובה! כיפה לי את האוזן!